אוקיי, אז אני מיטל, אני חיילת במערך הטכני של חיל האוויר. למדתי בויצמן לפני 7 שנים בערך. ויצמן בשבילי היה הבית, היה מקום שבו קיבלו אותי כמו שאני, שהיה לי מקום שבו יכלתי לפנות למי שאני רוצה, ותמיד היה לי מי לדבר, ותמיד היה מי שיקשיב לי ומי שיעזור לי. ויצמן היה תקופה מאוד יפה בחיים שלי. בית ספר שהיה מאוד חם, מאוד מקבל, מאוד אוהב. אין ספק שזה ככה תקופה שאני אתגעגע אליה עוד הרבה. סך הכל באמת בית ספר שהיה כיף להגיע אליו, כיף לחזור אליו כל בוקר. היה צוות באמת באמת מדהים. וזהו, פשוט בית.